שלום. וסה, מה נשמע? כל טוב. את מי פגשת היום? דודו. מי זה דודו? נו... מתפעש, נו. נו, תגיד, מי זה? רק תגיד לי מי זה דודו. לא, מתפעש. הוא משוגע, נכון? לא. אז מי הוא? טוב, לא נבייש אותך. אנחנו רוצים לטייל בים, בים של אלוהים, של כל הישראלים. בוא, פינצ'י, יאללה. זה הים, חוף פולג, וסם, הוא השומר שערך אותי, נתן לי קפה, והחזיק אותי שלא יצא לים בחושך, ועכשיו אנחנו הולכים. מפה. יאללה. בוא פינצ'י. חלק טוב. נלך לים, נראה את הגלים, נראה את הדגים, נראה את הבריאה, נראה את אלוהים, שנותן לנו פרנסה, נראה את הציפורים, נראה כלבים, נראה את הסירות דייג. איזה יופי. איזה יופי. תראו מה הגאות עשתה, הביאה המון המון זבל אל החוף. עכשיו יש, אוי איזה יופי, הציפורים, זה השכפים או אני לא יודע מה, מדהים. איזה יופי. איזה יופי, יש המון דגה, המון דגה, והם באים לצוד את הדגים. אני חושב שזה שחפים, אני ממש לא יודע. שימו לב, שימו לב, איזה יופי. תקשיבו לרחש הגלים. איזה יופי, וואו, זה מדהים. תודה אלוהים, תודה על מה שאתה. כן, הזריחה באה משם, הירח עוד לא נפרד. זאת נתניה. יאללה. מדהים, מדהים. איזה יופי של טבע. מצוללים אל המים, קוטפים דג. תראו איזה מים צלולים, איפה הדגים? עמוק יותר. פיצ'י, כלב טוב! פיצ'י, כלב טוב! עשה חיים הפינצ'י הזה, מצא לו בית, ואני מצאתי אותו. שמחה, שמחה. שמחה בלב, שמחה בכל גופי, צמרמורת של תענוג. איפה סרטנים? אם היה איזה סרטן עכשיו יוצא לו שם איזשהו חור, היה מעניין. טוב, יאללה.